תושבי נחלת הרחב"ד, רצינו לומר לכם תודה רבה מכל הלב. תושבי הנחלה היקרים, ברוך השם, לאחר ספירת כל הקולות, יש לי חובה לומר תודה לכל אחד ואחת מכם שהאמין, שתמך ושנתן את קולו לסייעת ואהבת. הניצחון הוא לא רק ניצחון של בחירות, אלא ניצחון של כל קהילת הנחלה. הקמפיין שלנו הוכיח שהקהילה התגייסה, וכשהקהילה מתגייסת היא לא מוותרת ומתאחדת, מגיעה להישגים משותפים. הבחירות האלה הוכיחו את כוחה העצום של האחדות של הקהילה שלנו. ובאמת, כאן המקום להודות לכל הצוות המדהים שעבד ימים כלילות, לארגוני אנשים שנתנו את הלב והנשמה למען הקהילה. כאן המקום לומר גם כן שאנחנו נבוא ונפעל במשך 5 שנים בעזרת השם, בכוח הרבה, ונקבל את מה שמגיע לנו בזכות ולא בחסד כמו שהבטחנו. תודה רבה לוועד קהילת נחלת הרחב"ד, תודה למצביעים שנתנו לנו הזדמנות, וביחד אנחנו נכתוב את הפרק הבא בתולדות הנחלה ב5 השנים הבאות. תודה רבה לכם. תושבי נחלה היקרים, הבעתם אחדות ותמיכה בלתי רגילה. תודה רבה על האמון הגדול שנתתם בנו. זה כל כך לא מובן מאליו. כעת, חובת ההוכחה היא עלינו. אני מתחייב בעזרת השם, יחד עם חבריי היקרים, לעשות הכל כדי להצעיד את נחלה לעתיד טוב יותר. תודה רבה לאלפי הנחלאים והנחלאיות שבחרו בנו ונתנו לנו את הכוח לשנות ולפעול למען הנחלה. תודה. רציתי רק להודות לכם על ההתגייסות, מאמץ, על היציאה מהבית, על הזכות שנתתם לנו להיות הנציגים הנאמנים שלכם, ובעזרת השם לשרת אתכם 5 שנים נאמנה, כאן לשירותכם תמיד.